יש המון דברים מה לעשות על הספינה. התאמצנו על זה קשה. עבדנו קשה! מה זה ככה? יש משחקי שפל, משחקי ספורט, יש מרדפים על הספינה. קזינו. קזינו, מכונות מזל, משחקי וידאו יש שם. יש משחקי מזל, יש משחקי דיסקוטק, יש קולנוע. יש פה כביש, קולנועות מכוניות, זה מרעיש. אז נגיד, יש קזינו, יש משחקי מזל, יש הימורים. יש מכונות משחק. יש... קזינו. קזינו. אולי במקרה לא שמעתם בפעם. יש מכונות משחק, אולי הפרעות מכונית. יש קזינו. יש קזינו! וג'קוזי יש שם, ומכונת משחק, ירייה בצלחות מעופפות, וזירת היאבקות יש עם שפע של דמויות. משחקי אסטרטגיה. הכי חשוב, יש רוצח סדרתי על הספינה שהוא מספק שלל של... פעילויות צבעוניות, אם אפשר לקרוא לזה ככה.